013 Netvision. Radiant Team Ban. כן, זה כל מי שמצטרף אלינו. אנחנו נמצאים כרגע במשחק מספר 3 בגמר, טורניר דוטה 2 IGA מספר 1. אנחנו כרגע נמצאים במשחק מספר 3 בין PW לבין WW. PW ניצחו במשחק הראשון, WW ישבו במשחק מספר 2. והמשחק הזה בעצם יקבע מי ינצח בטורניר. שתי הקבוצות הראו משחקים מאוד מאוד יפים. אני חושב שהרמה פה היא מאוד גבוהה. ואני חושב שהיא רק תעלה מהטורניר הזה. יש פה איזושהי החלפה ב-PW במקום דארק פלאדין הגיע מון שיחליף אותו. כן, הם קודם בצ'אט, בלובי. אוקיי. דיפ רשם שלש רק סירב להעלות את הסטנט שלו ובגלל זה הם הפסידו, אז כנראה הם החליפו את אותו לש רק שיחליט שסטאנט של אשרק זה לא שימושי והם יקחו את מון במקומו. אז התחלנו בבנים שוב, אותו בנק של לייקן. דיסקונקט אני חושב, כן, חלק מהשחקנים עושים פה דיסקונקט מהלובי. לא יודע אם הם עברו ללובי אחר או... כן, זה נראה שכולם עושים פה דיסקונקט. אני רואה שיהיה להם כן או משהו. כן. ניכנס שוב פעם ללובי, נחכה שכל השחקנים יצטרפו ונתחיל את המשחק מספר 3. סופ סולג'ר אומר שיש לו כאב ראש. נראה מה... מה יחליטו לגבי זה. הנה, מוצנס גם שיים שכאילו... הוא מהרוסטר, בוא נגיד ככה, המקורי של WW נמצא ב... נכנס פה לספקטייטור. כנראה הוא יחליף את סופ סולג'ר או שהוא יחליף את מון? אני לא יודע. חכה ונראה. בינתיים בצ'אט תדברו איתנו, אשמח לשמוע ביקורת גם על הסטרים, גם על המשחקים, אולי אפילו על השחקנים. תגידו לנו מה אתם חושבים, מאוד חשוב לנו לדעת. איך אפשר לשפר את הטורנירים הבאים, את הסטרימים הבאים שאנחנו נעשה.
סולג'ר יושב על הכדורים. משכך כאבים. כן, אבל זה... כנראה שאצלו יותר מאוחר משאצלנו. ורימייק למשחק ה... לא, לא היו שום פיק אם היה רק בן אחד, אז... שוב יסיים. כן, כרגיל, לייקן. בנים פה הולכים מאוד מהר, ועושים בן לפנדה עכשיו. הם לא אהבו להתמודד נגדו. מעניין אותי גם אם עשו פן בן לאינבוקר, גם האינבוקר שחק מאוד טוב במשחק הקודם. חושב שזה... לא, הפרסט פיק הוא של רדיאנט. כן, הפרסט פיק הוא של דאבליו. כן, אז אין סיבה לעשות בן לאינבוקר. לפעמים את הסטנלס לש רק. ודארק סירס. שעבר את הבנים בדרך כלל לא קורה, אבל דארקסיר הוא הפרסט פיק אצל ה... כאוס נייט. אה, כאוס נייט. רדיאנט וישר כאוס נייט נבחר. אני חושב שכרגע שלושת הגיבורים פנדה, כאוס נייט ונאגה הם בערך על אותו טיר כרגע. זה גיבורים שהם... זאת אומרת, התפקיד שלהם הוא סוג של אינישייטור קרי, וכמעט תמיד רואים אותם בפרסט פיק, פרסט פן. שלושת הגיבורים האלה. משחקים אותו תפקיד בערך. אמרו לי פה שיש טיפה רעשים במיקרופון, אני לא חושב שזה אמור להיות אני. גם מצד רוני אני לא שומע כל כך רעשים סטטיים, אני... אשמח אם תפרטו קצת על הרעשים האלה. טייד הונטר. לא יודע בדיוק מה זה. רדיאנט טים. אוקיי, כאוס נייט וטייד. כן, הפיק השני של WW זה טייד. אבטיח. אף פעם לא שמתי לב לזה שהוא נהיה כמו אבטיח. כן, זה מהסטרימים הרוסים. קוראים לו אבטיח. איך אומרים אבטיח ברוסית? ארבוז. אז שם, כאילו פילאט, אני לא יודע אם אתה בטח מכיר את הסטרימר, אז מזמן הפסיק להשתמש במילת איידן, אתה תמיד צועק ארבוז, ארבוז. ופיק שני ושלישי של הרדיאנט זה פום ורוביק. אני חושב ששני המשחקים הראשונים ראינו את רוביק נגד PW, עכשיו PW אומרים, אוקיי, נמאס לנו מהשקיעות האלה. אנחנו רוצים אותו, קצת לעצמנו. הוא גם טוב, תשמע, נגד טייד, כאילו נגד כאוס נייט, אתה גונב לו את האילוז'נים? כן, אם הוא נגד הסטן? כן, הסטן, האילוז'נים פחות, אבל גם נורא. ווינראנר היא הפיק השלישי של WW. אז חוץ מ... לא, קוב ודארקסיר עדיין לא ראינו בשני משחקים הקודמים, נראה איך הם יעבדו בשביל PW. קומבו לדעתי ממש לא רע אם הם יצליחו לעשות שדארקסיר יעשה פול וקוב תשים מולטי. יכול להיות כמו ש... להיכנס דמג' ממש גבוה. הבן הרביעי של רדיאנט זה שאדו דימן ו... עדיין עונים בקלינקס, שוב לא רוצים להתמודד עם הקלינקס הזה שראו במשחק הראשון. יכול להיות שזה בגלל שהם מתכוונים לבחור צ'ן? כן, זה יכול להיות באמת... הם תמיד בחור צ'ן פיק רביעי. כן, שני המשחקים שלהם הלכו לצ'ן. ובן לאניגמה, ש... הולך פה ממש טוב עם הדארקסיר ועם הקווב. באמת מפתיע שהם לא בחרו אניגמה והדארקסיר. אנטי מייג' ילך לסיראקסטה כנראה, זה לא ספק. אנטי מייג' גיבור שנראה לי... ראינו אותו בטורניר הזה? אני ממש... אני לא חושב... ראינו אותו.
אני אגיד לך מה איפה? כן, פעם אחת... במשחק ש... הראשון שילם... לא הלך לו ממש טוב. לא, הוא לא הצליח להשיג את הפארם, אני זוכר. 10 seconds remaining. מורפלינג שזה גם יהיה טוב נגד גאוס נייט, כי אם הוא עושה את הבילד של הבטל פיורי אז זה יעזור נגד האילוז'נים. כן, אתה צודק, אבל בגדול אני חושב שגאוס נייט עושה out damage לאנטי מייג', כלומר נגיד מניח סיטואציה של אחד אחד בלייט גיים? בלייט גיים, בארלי גיים, במיד גיים. גאוס נייט זה, אני חושב שזה גיבור שיש לו את אחד הדמג' אאוטפוטים היותר גבוהים במשחק, שהוא מגיע לרחמה 13 או 14, כאילו נגיד 16, עם האילוז'ינים האלה שעושים 100% דמג', זה כמו 4 גיבורים, 4 כאוס נייטים, עם עוד אחוז לעשות קריט של כפול 3 כמעט, תוקפים מישהו שבדרך כלל נמצא בסטאן, פשוט 100% ראית פעמים שפשוט כאוס נייט עושה בלינק על איזה גיבור, ופשוט הוא מת נמס, כן. שנייה אחרי שהבלינק התבצע. ונייטסטוקר, אנחנו רואים אותו פעם, לא היה, אני חושב, משחק אחד שכן היה בו נייטסטוקר, אבל נייטסטוקר נכנס, כן, אני זוכר שדיברנו עליו, אז נייטסטוקר נכנס כפיק רביעי קונטר להרבה גיבורים בדייר, כן, קווין אוף פיין, אפילו לאנטימייג' אנטימייג' זה דארקסיר וויץ' דוקטור וויץ' דוקטור, גיבור שלא ראינו בכלל, וויזאז' וואו וואו, איזה פיק זה הולך להיות משחק ממש כיפי. כן, אני חושב ש... גם... ה-WW דורשים פה הרבה מחיאות כפיים, באמת כל הכבוד להם. נדרש הרבה ביצים לעשות פיק לא סטנדרטי. אני גם בטוח שאף אחד מהשחקנים פה לא יתאמן על ויזאז', הוא רק נמצא בחוץ כבר רק כמה ימים, ולעשות דבר כזה נועז בשלב כל כך מתקדם בטורניר, במשחק האחרון בעצם. יכול להיות שזה היה מסליק או משהו. טוב, לא נגמר להם הזמן. אני... לא, זה לא מסליק. אני בדוטה 1 הפסקתי לשחק בערך כששינו את ויזאז'. אז אין לי מושג איך הויזאז' החדש עובד, כי שחקתי אותו היום ופשוט לא היה לי מושג מה אני עושה. החלטתי פשוט לקנות על הוואגנים, לשלוח את הגיבור עצמו לבייס, לעשות פארם עם הגרגולס, עם הפמיליארס. כן, לי יצא האמת צחק עם קיפר ולייט, היה לי משחק ממש מצחיק. כן, הבעיה פשוט, לא הכרתי את הגיבור כי שינו אותו, פעם היה לו את הפאסיב של הדמג' וזה שמרפא את כל מי שמסביבו, אז שינו את הגיבור עם הזמן. כן, היה לי משחק פאבליק, עשיתי קרי, קיפר ולייט עם דאגון 5. אחד המשחקים ה... כן, שיחקנו היום גם עם מון, שהוא הוויץ' דוקטור בעצם של הרדיאנט של PW. כן. והוא לקח Keeper of the Light וקנה דאגון, ובגלל זה הפסדנו את המשחק. זה בדרך כלל קורה, דאגון זה כזה, ראיתם שהוא מנצח לך את המשחק או מפסיד לך את המשחק. כן, אם הקבוצה שלך מסתדרת בלעדיך אז אתה יכול להביא דאגון, אבל לא הסתדרנו יותר מדי. כן. טוב, ננצל את הפרוז הזה כדי להציג את השחקנים. בריינד יש לנו את PW, סקונד, איגור סירקסטה על האנטי מייג', יש לנו את וויקלינג, פה על הקווין אוף פיין, על השלוש, IV, 4, די אמפרור, פאבל על רוביק, מון קאצ'קה על... מון קאצ'קה עומרי על הוויץ' דוקטור, ואת דיפ, סימון, קוקי על הדארקסיר. אתה רוצה להציג את הדייר? כן, רק ש... בדייר יש לנו על זה שקיבל DC בעצם על הנייטסטוקר, את סוויפ סולג'ר, על הווינדרנר, את BRZ, על הטיידנטר, את סטפייג', על הוויזאז' וו, את פרזי, ועל הקלסנייט, את החוק ניבס. ובעצם מעניין, ממש אני מת לראות מה הוויזאז' שזה יעשה במשחק. פשוט מרתק אותי לראות איך הוא יעבוד פה. אני חושב שזה טוב, כי יש לו... הפאסיב שלו דווקא טוב נגד המג'יק דמג' שיש להם. ועכשיו, זה מאוד תולי במיקרו שלו, כאילו המיקרו שלו הוא מאוד דומה למיקרו של צ'ן, שאתה צריך לעשות סטאן עם הקריט שלך, שאתה עושה סטאן עם הגרגוילס.
הגריפצ'יל זה קסם כל כך אפקטיבי בארלי גיים, נראה באמת אם הוא מצליח להשתמש בו כמו שצריך. זה גונב 32%, זה כאילו לוקח את הטק ספיד והמוב ספיד של האויב ונותן אותו לך. כן, אני... בעצם האפקטיביות שלו זה כאילו פי 2, כי זה גם מעיד את האויב וגם מאיץ אותך. כן, הוא יכול להיות נחמד נגד אנטי מייג' להוריד לו את המובמנט ספיד ואת האטאק ספיד ב-32, שזה די הרבה ככה. עכשיו, מה שאני אוהב בספל הזה גם, שהספיד דריין הוא קבוע, ומה שמשתנה זה רק הדוריישן, אז בדרגה אחת זה ממש אפקטיבי. 30 seconds to battle. אז יהיה לנו פה טריילן מויזאז'. אני חושב שויזאז' הוא... או שלא... לא, כן, זה בטוח, כי נייטסטוק הרוב הסיכויים שילך למידל אחרי זה. אבל יש טריילן מויזאז' ואני חושב שזה הליינאפ הכי אפקטיבי לויזאז' בגלל הסקיל השני שלו, שזה סול אזמפשן, שעובד על... לפי דמג' שעושים לטימייט שלך בעצם. אני חושב שטריין הזה המקום שבו עושים הכי הרבה דמג' לטימייטס שלך בעצם. נכון. והוא ישתמש בסקיל הזה אני חושב כמה שיותר. אנחנו רואים פה וורד של WW על הפול. כן, אנחנו עושים פה את הפול, וורד סטנדרטי. למעלה, דארקסיר לקח אינוויזרון, אבל לא יכול לעשות את זה יותר מדי. אין לנו פה ווינדרנר נגד דארקסיר. בתיאוריה הווינדרנר אמורה לנצח את הליין הזה יחסית בקלות, כלומר דארקסיר כן יצליח לקבל קריפים עם האיון של, אבל הווינדרנר אמורה לעשות לו ארז ולהרחיק אותו דרך רחוק מהקריפים. גם אקספיריינס וגם זהב הוא אמור לקבל, כאילו את הזהב היא לא יכולה למנוע ממנו בגלל האיון של, ואקספיריינס הוא פשוט עומד מאחורה. זה ליין די שווה יחסית לדעתי. אני חושב שעל הנייטסטוק קרה פה בהתחלה די קשה נגד הקוופ עם הדאגר של כבר דאגר שני שהיא זורקת עליו, והנייטסטוק קרה פה בחצי חיים. זה הליין הקריטי לדעתי. זה ליין שמאוד קשה לנייטסטוקר בשלבים המוקדמים. פרסט בלאד, פספסתי. כן, גם אני, אבל זה די לדעתי כזה פשוט, פשוט גרסנט נתן סטאנט, טייד נתן גש, ומכות של ויזאז' פשוט. גם וויץ' דוקטור מוד סקווישי בהתחלה שלו פחות מ-500 איש הוא יושב על 500 חיים. ויריקה על אנטימייד שעשו לו, יורידו אותו לחצי חיים. וטיפי פה של אנטימייד זה וואו, קבל סטן. אבל הבעיה שאין סלור, אין יריקה לטייד. גם הרמה הזאת לא עזרה במיוחד של רוביק. לא יודע למה זה היה. ואני חושב שלאנטי מג'י פה ממש בעיה לעשות פה. מאוד קשה יהיה לו. יש פה טריילין ממש חזק. אני גם לא יודע מה הוא יכול לעשות, זאת אומרת אפילו אם הוא הולך לטופ עדיין יהיה לו סוג של קשה נגד הווינדראנר. לפעמים את גרסן באוויר זרקים אותו אחורה, אבל אין פולו-אפ. כן, אפילו הוא לא נתן רייט קליק כשהוא היה באוויר, פשוט הרים אותו וברח, והרמה לא עושה שום דבר. זה לא עושה דמג'. סתם בזבוז של מנה. קווין אפיין לקחה פה רון של הייסט במידל, יש לה כבר בוטל, יש לה רון קונטרול. כן, מן הסתם אני חושב שיהיה רון קונטרול הרבה יותר טוב מנייטסטוקר. אין לנייטסטוקר וורד. נייטסטוקר גם אין מנה, סכם. פשוט עומד פה מאחורה ומנסה לקבל כמה אקס כשהוא יכול. כנראה חכה לבוטל הזה להחזיר לעצמו חיים ומנה. חיים בטופ, ווינדראנר עומדת על 10-5 והדארקסיר על 9-0, אז הדארקסיר ממש לא רחוק ממנה, זה קריפטיל אחד של הבדל. גרסייט על 10-2, אנטי מייג על 10-1, וזה הם ממש קרובים. במידל נייטסטוקר על 8-0, קנה לעצמו את הבוטל, קוופ על 13-5, מן הסתם שקוופ מובילה. איינסטוקר יהיה די קשה, ממש קשה אפילו בליין הזה. הוא פשוט קדמי להירו, זה מככבת במידל. נותן דאגר, נותן בו מכות. לקח לו גם הרבה זמן לחזור אחורה, גם הרבה זמן לעשות קריט. כן, קופצת עליו, קווין אפיין חוטפת וויד. עובדת פה קצת יותר מדי דמג' מהקריפים, גם מהאיינסטוקר.
הסטוקר התפלפל לאט לאט. העניין שעדיין לא ברור לי, אני עדיין לא מבין את הפיק של הוויץ' דוקטור, זאת אומרת איפה הוא נכנס לתמונה פה, בדרך כלל הוא לא גיבור שבוחרים אותו כל כך הרבה בקומפטיטיב, כי יש פשוט ספורט שהם יותר אפקטיביים ממנו. כן, אני חושב שהם נניח אותה ואין כאילו. ווין אוף פיין, מפעילת ההייסט. כן, אני לא תלך עם זה לשום מקום רק עם לבריחת הנייסטוקר אחורה, הנייסטוקר עם בוטל ריק. הרונה. בלינק על וג'ינה, אבל אנטי מייד עושה בלינק אחורה. קיוס נייט עם מעט מאוד חיים, אני חושב שאיגור מריח דם, חוטף פה ניוק מהוויסאג', נאלץ ללכת אחורה, חוטף פה עוד מכה, יורד ל-40 היט פוינטס. גם כן הקיוס נייט ממש נמוך. נעשה, הוא מקבל סלב. קיוס נייט קנס אורוינג. כן. רוביק פה מתכנן להרוג מישהו ונכנס מאחורה. מרים את ויסאג' רייד עושה גריפי לטאוור. כאילו קסקט ו... אנטי מג' עושה בלינק קדימה, נותן מכה, הורג את הויסאג' קאוס נייט בין מרק בטופ, ווינדראנר, הם יושבים בדיוק על אותו פריט. כן, הם קווינוק פן. לווינדראנר יש קצת יותר דינאז' אבל סך הכל הם כמעט אותו דבר. נייטסטוקר פה עושה בוטל קורר. הדבר היחיד שהוא בעצם יכול לעשות עם הבוטל הזה, כי רון קונטרול לא יהיה לו. קרוב הוא קווינוק פן, לצערו של נייטסטוקר, מפעילה ריג'ן. כן. והיא מתכננת עליו, כלומר יש לה אולטי רמה 6, היא עומדת בעצים, קופצת עליו, אין דאגר. לא, סיילנס. סיילנס מאוד יפה של הנייטסטוקר, מציל בעצם פה את החיים שלו לדעתי. עכשיו, הנייטסטוקר לקח ברמה 6 את האולטימט, מעדיפים לקחת עוד רמה בהונטר אנד הנייט. זה פשוט, זה שאלה של האם אתה רוצה להיות אפקטיבי יותר בלילה, או שאתה רוצה שהלילה יהיה ארוך יותר. זה העדפה אישית. קיוס נייט עושה בלינק על ה... לאנטימג', אנטימג' עושה בלינק קדימה, נותן מכה לאביסאג' ומת. בעצם מחליף את עצמו תמורת אביסאג', אני לא יודע כמה זה החלטה נכונה. כמה זה משתלם לו, כי את אותו גולד שהוא קיבל הוא מאבד ישר. נכון. לא את כולו, אבל חלק ממנו. גם מי קיבל את הקיו לקיוס נייט, אז... אנטי מייג' והקרסנט שוב, יושבים על אותו מספר קריפים. אנטי מייג' מאוד מהר חוזר לליין. אנטי מייג' עושה בלינק על הקרסנט, מקבל ישר סטאנט של 3 שניות לאנטי מייג'. יוצאים את הקרסנט אחורה. אני לא חושב שאיגור בנ... וואו, זה ניוק חזק. ויזה שפשוט מחק אותו בגלל כל הדמג' שנכנס, היה ב... כן, זה 240 דמג'. כן. וואו. חזק אני כזה. כן, אז פה באה האפקטיביות של ויזאז' בפריילינג, פשוט הדמג' הזה. זהו, עכשיו מה שאיגור ניסה לעשות, הוא עושה בלינק קדימה, נתן מכה לקאוס נייט, לצרוף אותה מנה, ופשוט לקאוס נייט היה בדיוק מספיק מנה לסטאן. היה לו 145 מנה, אחרי ה... כן, גם יש לו אבל סורלינג, אז... כן. גור עדיין... פה קווין אוף פיין באינביז למטה, אבל כל הגיבורים של... תדע בלנוסים מאחורה. כן, הם קאוס נייט וטייד יודעים שמשהו לא בסדר, ויזה שצת הולך יותר מדי קדימה לדעתי. ויזה עומד להיגמר, עשה אינישייט פה על הויסאג'. סתם בקרופ, אבל ויזאג' ימות פה. נותן את הניוק שלו בקרופ, אבל אני חושב שהם ידעו שהם באים, הטייד והקאוס נייט הלכו אחורה, אני לא יודע למה, ויזאג' הולכת קדימה. כן, נייטסטוקר גם כן מגיע למטה, לוקח הייסט. אבל הבוטל לא אצלו, אז הוא לא הצליח לעשות... לא משנה, הוא קיבל בוטל עכשיו מהקור שלו, בוטל מלא. וואו, עשו אנימציה חדשה לנייטסטוקר עם הייסט, אני לא ראיתי אותה, אבל זה ממש שקר. הוא מנפנף את הכנפיים שלו. יש פה סיילנט על אנטימייג'. חושב שזה היה, צריכה להיות האנימציה שלו בלילה, כי הוא... לדעתי האנימציה שלו בלילה ממש כזאת, לא משהו. הוא עף, הוא לא הולך. כן, עכשיו הוא אף עם אייס, זה הרבה יותר, לדעתי אם היו עושים שככה זה יהיה בלילה, אז זה היה הרבה יותר יפה. דייר'ס מידל טאוור is under attack. ארבע גיבורים פה של WW בבוטום ליין.
קאוס נייט פה חיפש אותה אינשית למטה, אבל יש פה את הסלואו של הגרייפצ'יל בעצם של הוויזאז' וויזאז' פה נכנס, נוצא את האנטימית, מקבל הרבה מכות, יורד לו מלא חיים וניוק של הוויזאז' ונכנסו פה עמוק מדי. וואו, רוביק נעת מאוד חיים מפעיל את הסלב. נייטסטוקר וטייד בכלל הולכו על ווינג'סטוקר, אז מיס קומיוניקיישן לך אני חושב. ונייטסטוקר פה גם נכנס לבד, ווינפיין עכשיו תקע אותו, נייטסטוקר תקוע מכל הכיוונים, עכשיו רוביק ימות אז יפנה את המקום לנייטסטוקר, רצת החוצה. אולטימט של אנטימייג' יהרוג אותו. קווין אוף פיין לא חושב שצריך להגיע, הקאוס נייט מגיע, סטן של ארבש, וואו. מקוד, נראה אז יש לנו פה אקשן בלתי פוסק בבוטום בטופ בינתיים לא קורה כלום. תראה, דארקסיר עושה עוד פארם לווינדראנר. כן, עוקף אותה בקריפים, ווינדראנר עם הדרס, פייסבוק ו... סטן על רוביק ראבג' סיילנט על אנטימייג' עושה בלינק חוצה, אבל מון לא יכול לברוח, תקוע פה דאבל כאילו נייטסטוקר. נייטסטוקר, אז נייטסטוקר פה ככה חוזר למשחק, הוא ככה קצת דיכו אותו במידל, אבל בא לבוטום, מקבל קודם קיל אחד ועכשיו עוד שניים. כן, 8-5 ל-WW מבחינת הגרפים, אקספיריינס, וואי, עושה זיגזגים מטורף, עכשיו אקספיריינס כמעט שווה. בכלל זהב, גם כן הזהב כמעט שווה. משחק מאוד שווה כרגע. מרקסיר כבר עם ונגארד, סורינג, נראה לי אפלו. וואו, הוונגארד שינו אותו? כן, שינו הרבה אייקונים בפאץ' האחרון. כן, בדרך כלל זה טוויקים קטנים כאלה, אבל הוונגארד נראה שונה לגמרי. יש פה קווין אוף פיין, גם כן על הווינדראנר. ווינדראנר, יש לווינדראנר, אבל אולטי, יואו, כן, זה מתה פה. כן, תמות בסוף. כן, ווינדראנר יחסית סקווישית. בהתחלה, במיוחד שהיא קונה פייסבוק הזה. שמת לב שקווין אוף פיין מחזיקה סיכה? מחזיקה סכין, קטן. סכין ממש קטן. כן, זה השאדו ספרק, זה הבאגר שהיא זורקת. טוב, נלך בינתיים לבוטום, יש פה סטן על הוויץ' דוקטור. הוויץ' דוקטור פשוט אין לו מזל במשחק הזה, הוא חוטף את כל הניוקים של כל הקבוצה השנייה. ולוויזאג' יש את האולטי שלו עכשיו, אז סיילנס על רוביק ולא על אנטימייג'. ויריקה על הוויץ' דוקטור, וויץ' דוקטור ממש עם קצת חיים, רוביק גנב לו יריקה, לא, גנב לו אנקורס. תראה, וויץ' דוקטור נאלץ, הוא לא לקח מלדיקט אפילו. הוא נאלץ לקחת שתי נקודות בגודו רסטוריישן. נייטסטוקר פה תקים את האנטימייג' שמקבל בשקל חמישה גיבורים של הדייר למטה. WW פשוט עושים שאט דאון לחלוטין של איגור. כן, לאנטימייג' אין כלום, ופאוור שוט, וואו, יפה, ושקל שוט תופס פה את הרוביק, ורוביק אין לו מוטו. ממש יפה של ווינדראנר. או משיגה פשוט בחינם, בוא נגיד ככה, שני קידים נוספים לקבוצה שלה וירד פה הטיר 1, בינתיים בטופ דארקסיר לבד מוריד את הטיר 1 שם, טיפי של נייטסטוקר, וואו איזה יפה נייטסטוקר יוצא מטיפי. אז WW פה בהובלה הייתי אומר, 11-6 הצליחו לעשות שאט דאון לאנטימייג', אנטימייג' כרגע רק עם 4-4, יש לו רק פורמן שילד ורינג אוף בלט. יש סימונים על המיד, על הטיר 1 פה. כן. ראינו מפה שהם הגנו עליו, אין גליף. כן, בדרך כלל במשחק אופטימלי, האנטימג' השיג בטל פיורי באזור דקה קצת לפני 20, הייתי אומר. עכשיו הוא ממש רחוק. כן. אבל עכשיו אני חושב שיהיה לו קצת יותר ספייס לעשות פארם, כשהטאוור הזה למטה נפל. כן. זה מקרה קיצוני שבו טאון שנופל אפילו יכול לעזור לך, כי עכשיו הוא יכול פשוט לשמור על, על הקריפ וויב באזור הזה, ואי אפשר לעשות גנקים על, על האזור הזה שקרוב לטאוור שלו. פשוט עושה בלינק אחורה אם מישהו מגיע מכאן או מכאן.
רובי גנב, גנב כאוס בולט לבל 4. נייטסטוקר פה מחכה לרון, אבל הרון בכלל למעלה, קווין אוף פיין לקחה פה אינביזיביליטי רון, הולכת קדימה, תמצא את הטייד, אבל לא תעשה אליו אינישייט. מפעילה אותו ישר, מחפשת פה איזה מישהו. וכמה זה? שלושה, ארבעה גיבורים של הריידיאן במידל, של הדייר. נייטסטוקר פה, קאוס נייט, עושה אינישייט, אבל מקבל סטאנט שלו, וואו, עצמו, חזרה מהרוביק, ואולטי גופו. עוד שני קילים על הוויזה שלו, דאבל קיל, דאבל קיל, אז זה אפס תמועת שלושה. כן, אני חושב שהסקרים זה תפס איזה שלושה גיבורים שם, זה... כן, אם יש את ממש יפה של הדארקסיר ביחד עם הקורפ. גם כשקאוס נייט קפץ על הרוביק, לרוביק גנב קודם את הקאוס בולד שלו, אז הוא ישר הביא לסתם, והקאוס נייט פשוט היה מדיסייבל לארבע שניות. קאוס נייט קנה את הרספי של הדראם, אבל אין לו... כן, נראה לפני שהוא עומד. כן. דארקסיר עם פאר ממש ממש טוב, ויש לו כבר הוד. מוביל באסיאס. אני די בטוח שעוד מעט הוא יהפוך את ההוד הזה לפייפ, ו... פייפ בדקה בערך, אני חושב יהיה לו את זה בסביבות דקה 18. ווואנגארד, כל כך מוקדם, זה פשוט הייתם, יהיה לו, יהיה לה קבוצה השנייה ממש קשה להרוג את הדארקסיר הזה. כן, כמו שאמרתי, אנטי מייד כל הזמן הזה נשאר בקוביה הזאת. בעצם בדוטה בשונה ממובות אחרים שאין... טוב, לא יודע, נראה לי בהון כן יש דינייז, אבל... לפחות בשונה מלול, אתה יכול לעשות דינייז לקריפ שלך, ובעצם אתה שומר על, על המאזן של, של הקריפ וייב, אתה שומר על, על הקו הזה, שבעצם איפה שהקריפס נפגשים, שהוא קצת מחוץ לטאוור ריינג', עכשיו זה בעצם הנקודה הכי בטוחה לעשות פארם. כן, תראו שוב פעם, הקריפס נפגשים בול בנקודה הזאת. ואנטימד לוקח את כל ה-CS. אמנם לחץ יפה, WW הציבו על הבוטום ליין ואנטימייג', אבל לעתים חייבים לעצור את הפרי פארם הזה, זה פשוט מסוכן. פשוט מסוכן, אתה משאיר אנטימייג' ככה בפרי פארם 5-10 דקות, ובסוף המשחק אתה מצטער על זה אחרי זה. רואים שלושה גיבורים של WW פה למעלה, נסה לעשות פוש על הטופ ליין, לטיר 1. כן, חזרתי. רואה ששלושה גיבורים של הדייר מתו פה. אני בכלל פתוח לי הסטרים. תראו מה קרה לי. בדיליי של 2 דקות. יש פה שלושה גיבורים של PW מגיעים לעזור. הגרגולז מגיעים משום מקום, נוחתים, עושים סטן לשלושה גיבורים. גרגולז שני נוחת, לא עושה סטן לאף אחד. הגרגולז תכף יחזרו והם ימותו, זה... זה הרבה זהב, כן, זה 100 זהב, זה המון, זה גם אקספיריאנס. והם על קולדאון עכשיו, זה ויסאג' הוא בלי החברים שלו. Radiant's middle tower is under attack. וואקיום, אבל אין פולו-אפ. פה סטן על הקווין הפיין, משחרר את הצעקה שלה, עשה פה המון דמג' ווינדרנר משחרר את מקנזם ושקל שוט יפה, תופס את הקווין הפיין. ניסאג' לא מחזיק מעמד עם כל הדמג' הזה. ימות גם כן הוויץ' דוקטור. יו! קופיס מסעד לבלינק. כך חבל. דארקסיר עושה פה ואקום, וגם הרוביק פה עומד בסוף, הדארקסיר עובד אחרי הקאוס. דארקסיר הוא כל כך טנקי. כן, פשוט הם מתעלמים ממנו, הם לא תוקפים אותו אפילו. אבל אני די בטוח שעכשיו הוא עמוד פה. בטייבנט הוא מקבל דאבל קיל, אז אפס תמורת שלושה בעצם, אם אני לא טועה. כן, היו פה כמה טעויות רציניות, הפספוס של הבלינק, בהתחלה דארקסיר עשה וואקום, אבל הקווין אוף פיין לא הייתה שם. וויש דוקטור בכלל... לא יודע מה להגיד, כאילו, לדעתי זה פיק גרוע. פיק רע, פשוט הוא לא עשה שום דבר במשחק הזה, הוא לא...
כזה, בוא נגיד בעיקרון, המוד שטוב פה יכול להיות נחמד, כי כשדארקסור עושה וקום, אז הקאסט של המוד שטוב פה קופץ ממש לא רע בין הגיבורים, אבל הוא השתלם פה. קוין אוף פיין, כן, את מנת שלו. קצת עשה אובר אקסטנד, נשאר שם קצת יותר מדי. ובאמת פה לקוין אוף פיין, לקוין אוף פיין חסר עוד 1,000 לאגנים שלה, אגנים יחסית, נגיד מוקדם, 20 דקות, פאר ממש לא רע של הפופ. וכל הזמן זה אנטימג' הסופר? כן, הוא עלה להיות מקום ראשון ב-CS בינתיים. שזה לא טוב ו-WW. PW בעצם משכו את כל האקשן למידל ליין ולטופ ליין. והם מקבלים קילים, יש להם ליינאפ כזה של 4 גיבורים שיכולים להרוג לבד. כן, דארקסיר, קווין אוף פיין, דארקסיר, רוביק והוויץ' דוקטור פחות, אבל הוויץ' דוקטור גם עוזר. הם פשוט נלחמים 4 נגד 5 והם מנצחים את ה... לא, פעם הם לא ניצחו את הפייט, אבל הם קיבלו כמה קילים אחרי. ומתיים הייתם יש לסנט פארם, ככה לדעתי קצת טעות של WW אחרי שהם הורידו את הטאור הזה למטה, הם כאילו החליטו טוב, מספיק. כן, ואנטימג' יש באטל פיורי כבר. כן, ואנטימג' זה גיבור קצת דומה ללייקן, בוא נגיד ככה, שחוזר למשחק מאוד מאוד מהר. הנה, משאירים אותו דבר. כן, במיוחד עם הבאטלפיור הזה, אם משאירים אותו לבד ביותר מדי זמן, אז... שמע, דקה 19, באטלפיורי. זה כאילו לא קרה שום דבר בארלי גיים. ויש לו כל כך הרבה סטאקים, אתה רואה את זה? כן, זה רובי, נראה לי שרוביק, או שוויץ' דוקטור, כן, כנראה. כן, וויץ' דוקטור עכשיו ימשיך לו את הסטאקים. ואני חושב שזה, כל הקריפס האלה, זה ניתן לו יאשה, לפחות. כמעט יאשה. כמה זה היה? 2150? כן, 2150. יש פה 4 גיבורים. כן, זה אנטימג' שלך 5 גיבורים. אז הם החליטו לבוא לבוטום, למרות שאנטימג' כבר לא פה. כן, 5 גיבורים בבוטום. יש פה דארקסיר שצריך לעשות טיפי. כל הגיבורים מתכנסים למטה, הם לא רוצים לאבד את הטיר 2 שלהם. טאור חשוב, גרגולים הולכים קדימה, נסו לעשות סטן, לעקב את הגיבורים של PW. אחד הגרגולים נוחת, עושה פה סטן לרוביק, יש פה וקום של הדארקסיר. שקל יפה! ראבג' נאס, מהר מאוד, באמת, הווידדוקטור, גם הדארקסיר, אנטימג' נכנס בתאי, דורק בתאי, אנטימג' שים עליו בלינק, אבל עושה בלינק גם לכיוון השני. ניוק פה של קורנו ויזה, שכמעט הורג את הרוביק. אחד תמורת שתיים. כן. אבל הטאמר פה לא נפל עדיין, אז... יש פה טיפי למעלה, ווינדרנר ילך להגן על הטופליין בינתיים. WW כנראה מבינים שזה רעיון לא טוב להישאר פה, הם הולכים אחורה, נייטסטוקר מקבל את הרג'נריישן רון. בינתיים יש להם מפ קונטרול לא רע, יש להם פה שני וורדים למרות שאחד עומד להיגמר, הם רואים פה את כל האזור הזה של נער. כן, והאנטימג' הזה זה בעצם פצצה מתקתקת. כל שהזמן עובר, אז רק לרעתם לדעתי של WW. מסתכל על הקאוס נייט, יש לו בערך, יש לו פחות מחצי מהלאסט היטס שיש לאנטימג' מבחינת הקילס, הם שווים על הקילס יש רק שני דף מבדילים ביניהם. כן, מן הסתם שכאוס נייט הוא לא פארמר מטורף מה שאנטי נייט, בעצם הבלינק הזה ביחד עם הבאטלפיור הוא פשוט נותן לו מוביליטי כל כך מטורף לקפוץ. ו-WW מבינים את זה, הם עושים פה סמוק פה על הג'אנגל, סירקסטיים, רפלקסים טובים, מבין את זה, עושה בלינק וטיפי החוצה. כן, יש שם וורד של ה-PW שראה את הקאוסיין בשנייה שהוא התקרב יותר מדי לאנטימג' ואנטימג' עושה פה בלינק אאוט. אם היו מקבלים את הקיל הזה זה היה ממש גדול בשבילם, אבל אנטימג' השתגל פשוט לטוב ומשיך לעשות פעם. זה מה שקרי צריך לעשות, פשוט לקפץ מליין לליין, לקחת את כל הקריפקלס. כמו שאמרת, באמת שם את הקטקט, זה אם קרוב מאוד ליאשה שלו כבר. כן, אם לא טועה, עכשיו יש לו יאשה. קנה יאשה. מגיקסטיק, זה קנה יאשה. כן. ובקרוב יהיה לו גם מנטה. ואחרי זה אם הוא הולך על הארט או על בשר, הוא יהיה גיבור מאוד מאוד מסוכן. מאוד.
אני חושב שעדיף לו פה לפוהר. Dire's top tower is under attack. פה אולטימט של ווינדראנר. על הטאור. חיים בטופ, הדארקסר והאנטימט שגם שניהם בעצמם לוקחים פה את הטיר 2, מנסים ורוב סיכויים שיצליחו. כן, האנטימט מקבל פה את הטאור, פלוס 5 גולד לבנק שלו. כן, החליפו פה טיר 2. טסנט משתגר למידי לעשות קצת פארם, נראה מה הוא יקנה עם האלף שעון וגולד האלה, אולי נלך על בקייבי או ש... נלך למשהו אחר. על מי אתה אומר? קיוסנייט? כן. כן. אני חושב שבקייבי תהיה הבחירה יותר טובה פה נגד כל המג'יק דמינג של קוואפ. נכון. והפולים של טארקסיר והסטאנים של רוביק. ואת האמת אני לא רואה איך הוויזאז' הזה באמת מתעלם פה. כן, הפמיליאר, הסטן של הפמיליארים, איך קוראים להם בכלל? פמיליארים הוא ממש לא רע, אבל... אין לו את הדרגות עדיין, הוא רק דרגה 8, ו... גם... הפרש דרגות בינתיים בין הקריז לבין הספורט, תראה, וויץ' דוקטור דרגה 7, לעומת אנטימדי דרגה 15, ואתה מכפיל אותו בדרגות. פשוט לא בא לידי ביטוי, גם לא אביסאג' וגם לא וויץ' דוקטור. זה דיסקונקט. יהיה לנו מיד פוז. איתנו 27 צופים. רוצה להודות לכם שבאתם לראות את הטורניר, מקווה שאתם נהנים בינתיים. באמת משחק טוב בינתיים, בסך הכל. ננצל את הזמן להסתכל טיפה על הגרף עם 3,000 experience טובת PW. גם כן היתרון זהב יהיה ל-PW, בסביבות 1,500-2,000. לדארקסיר כבר יש את הפייפ שלו. בונים קורפ, כן, גם הקורפ השיגה את האגנים, יש לה כבר פרסווירנס. כנראה תלך על הלינקנספיר הזה, אני חושב, ממש יעזור לה פה נגד הסטאנט של קאוס נייט. כן, נייטסטוקר. או השאקל של ווינדראנר, או מן הסתם הסיימנס של קאוס של נייטסטוקר. לרוביק פה... אין הרבה, אני חושב על פאור טרד סטיק, אבל רוביק ישחק כרול של סופורט, אז זה לא כל כך משנה לו. גם לוויץ' דוקטור יושב על בוץ ופרסר, אבל שוב, סופורט. אנטי מיש פה כבר עם ישה ועוד 2,200, עושר לו 550 גולד למנטה. 550 גולד האלה השיג מאוד מהר פה, כנראה עכשיו ילך לעשות את ה... שלוש קמפים באלה של הג'אנגל, ואז יחזור לריין לקבל את הווייב. ודארקסיר ככה נראה שהוא קצת לבד שם בכל המקום הזה, אלא אם כן הוא יעשה טיפי עכשיו. יכול להיות שהוא יתפס, כי שלושה גיבורים של הדייר הולכים ככה לכיוון. אני חושב שהם גם ראו אותו, מספקטיבה על הוויז'ן. קצת מחוץ לוויז'ן שלהם, אבל אני מניח שהם יודעים שהוא שם. הם גם רוצים לעשות פוש של הטופ ליין, כי יש שם טיר אחד עדיין. מה אתה חושב בינתיים על השינויים של האייטמים? על הנראות שלהם? אני חושב שסנג' נהיה מאוד יפה פתאום. כן,
נהיה גם השדו בלד, שניהם נהיו סגולים כאלה. כן, יש כאלה שינויים יפים, נראה לי הבטל פיורי נראה כזה קצת מוזר לי. תראה את סאנג' אני עכשיו עובר בין הפארדים. מסק אוף מדנס ממש יפה. אהבתי גם את ההדרס, נראה כמו הצחה הזאת שהיו פעם לרופאים. טוב, זה באמת דארקסיר עשה טיפי החוצה. יש פה חמישה גיבורים מגיעים לטופ ליין. כן, כנראה התכוונו לעשות פה פוש, דארקסיר ככה פרס לכיוון הבייסד בלי מנה. קרופ כבר ימצא ללכת, גם הרוביק הולך לכיוון הטופ, גם הוא איץ דוקטור. אנטי מייג' פה קונה טיפי בחנות והמשיך לעשות פה פארם, כנראה השתגר באמצע טימפייט, אבל נראה לי אי אפשר להציל את הטירון. רובי גנב לינק. דייר'ס בוטום טאוור איז אונדר אטאק. בוא נראה אם הם ימשיכו פה שהם מסובק. לא, הם ממשיכים. זה אנטי מיג' בינתיים מוריד את טירון בעצמו. אילוז'ן. כן, אנטי מיג' פה עושה ספליט פושים של פלורן סטייל כזה. פשוט מוריד את הקריפטריף בכמה שניות ומתחיל לתקוף את הטאוור. והטירטו של ה... ורוביק פה שוב מקבל בסין. כן, הם מחכים לאנטימייד, אבל שהוא גם לוקח את הטיר 2-2. כן, הטירטו פה, אם אף אחד לא ישתגר, הטירטו פה ופול, וכל הפוש הזה של חמישה אנשים פשוט לא ישתלם להם אם מחליפים ככה טאוורים. נכון. יש לו כבר מנטה. ומעניין אותי מה תהיה הבחירה הבאה שלו. או הארט, או בשר. העניין הוא שהארט זה אייטם כבד, זה אייטם שהרכיבים שלו הם יקרים מאוד. אני לא יודע כמה הבשר באמת יעזור לו פה. כי קבוצה שלו, טוב אין להם יותר מדי דיסייבל, כאילו יש להם סטנט של... רוביק ואת הסטאנט של ווידג' דוקטור, אני לא יודע אם זה מספיק, אבל אני חושב שהארט יעזור לה הרבה יותר לשרוד את הטימפריטים האלה, במיוחד נגד בטיוסנייט שעושה כל כך הרבה דמג' ויש פה אנפוז, ואנטי מייג' מקבל את הטאוור ואני בטוח, אני בטוח ש... זה בלי קדימה, אימנת הולך אחורה אבל WW לא יקצת את הפארמות, כן, קרסנייט רוב הסיפים שיעמוד פה רבת של פייד, קרסנייט ממש ב-HD, מאוד קשר, והרינקי של ויזרס המתפתח, גם ויזרס פורמט, דאבל קרסנטים עם גרעתיים, לא זה המיינסטופר. תשמע, זה בדיוק מה שדיברנו, פשוט קצת שם תקתקת מה שיש פה. כן, אבל אני חושב שזאת הייתה טעות גדולה של WW לא להגן. הם בעצם החליפו שני טאוורים, תמורת שני טאוורים וגם הפסיד טימפייט. זה הפסד ענק. במיוחד שזה שקיבל את שני הטאוורים זה אנטי מייג' וקיבל כל וייב שהיה שם. אז אני חושב שזה מאוד יפגע במשחק ויעביר את היתרון ל-PW. כן, ל-PW אחר באופן מפתיע, מפעילים בטאוורים. תסתכל על מה הטימפייט הזה שינה בעצם בגרף של אקספיריאנס. כן, האנטי מיג' פשוט עשו סוג של שליט פוש ו-WW פשוט לא השתגרו. 7500 אקספיריאנס, זאת טובת PW ומשהו כמו 4000-5000. גם הבעיה עם האנטי מיג' זה שצריך מינימום שני גיבורים שישתגרו כדי באמת לעצור אותו. אם גיבור אחד משתגר אנטי מיג' פשוט הורג אותו. נייטסטוקר מתחיל פה ראשן לבד, מחכה לכל הקבוצה שלו. קווין אוף פיין נמצאת שם, היא תמצא הייסטרון. בוא נראה בי... לא יודע, הם יודעים? ויז'ן אין להם. אני חושב שהם יודעים, אני... כן, עכשיו הם מסמנים, יש פינג. קווין אוף פיין. יש פה פינג על הראשן. קרסנייט עם ארמלט. סוף סוף מגיע ככה לאייטם הראשון שלו שבאמת נותן לו את ה-damage output מקה, נותן לו את הקבוצה אבל... אנטי מייג' עושה טיפי החוצה
לא יודע, הם יכולים להילחם, הראשון כזה, הראשון כנראה ילך ל-WW. כן, הראשון הוא נכנס ל-WW. ויש שם וורד. יפה. אבל יש שם וורד? ויש שם וורד, והוורד כן רואה. אז הם ראו, הם הולכים אחורה. גם אחד מהגארדו יזדו בסמוך ואנטי מייש פה מוצאים אותו, אבל אנטי מייש אוכל מנטה וצ'אגר שוט על האילוז'ן והשני אילוז'ן אנטי מייש פה פשוט שואבים את המנה לכל הקבוצה עושים פה לדעת שאולטי קור פוגע בקאוסנייט קאוסנייט מפעיל ארמנט קצת מאוחר, אילוז'ן בלי ארמנט וקאוסנייט פה גדול, לא, קאוסנייט ממש קצת חיים אבל אולטי פה נושא אותו ורואה אותו פיין נייטסטוקר מקבל תקיל לווידג' דוקטור אז אחת מורת אחד וגם אנגיס עכשיו הקרסנט חוזר לחיים מקבל הרבה דמג' אפילו ארטו אטאקים של קרופ ואילוז'נים קרסנט מת פה לחיים שרד עם איזה 40 היט פוינטס בערך טענתי מייש פה עם איון של וסרג' הגיע לדומינט כבר יש לו 4500 ופה זה היה הארט שלו בעצם זה היה ריבר והויטלטי בוסטר המשחק הזה מאוד מהר נראה כאילו WW מפסידים אותו אין להם הרבה מה לעשות נגד האנטי מייג' הזה אין להם איזה קרי שבלייד גיים יכול להשתוות אליו בעצם כי לקאוס נייט פשוט אין את הפארם לקאוס לאנטי מייג' הגולד דאון שלו זה 17,000 בהשוואה לקאוס נייט שיש לו רק 8,000 לאנטי מייג' יש יותר מפי 2 גולד בעצם מה שיש לקאוס נייט המצב הזה קאוס נייט לא יכול לעשות לו את זה אנטי מייג' פה מנסה לקבל את הקאוס נייט בסוף כן יקבל פשוט מתפרע פה אנטי מייג' קנה הזן אלברד וואו האמת שזה יותר מייביז'ן כן נגד הקאוס נייט הזה הנה, הקרסנט עכשיו קיבל מיס בפשוט כנראה אודיקה וג'י של סופסולג'ר וטורניר ה-IGA הולך ל-PW רק הוא ממשיך קצת ככה למרות שהיה הקול של ג'י מהקפטן של WW אבל משחק כמו גמור מידל ברקס ילך אני רוצה לחשוב מה קרה פה, כי הוויץ' דוקטור לא בא לידי ביטוי בכלל, הרובי כמעט לא בא לידי ביטוי, פשוט זה נטו אנטי מייג' כן, והקווין אוף פיין גם כן הטעות הגדולה של WW שהם פשוט עזבו את האנטי מייג' אחרי הטיר שהם לקחו את הטיר 1 למטה פשוט עזבו את הלייל, ואני לא יודע כמה זה היה, 7 דקות, 8 בערך האנטי מייג' פשוט קיבל את ה... הפארם הזה לבטל כאילו, פשוט ניצח למשחק וזהו פה נגמר את טורניר ה-IGA שוב אני רוצה לתת ככה שאוטאוט ל-IGA עצמו, לאורגניזציה הזאת שארגנה פה את כל הטורניר נקווה שיהיה עוד טורנירים כאלה ובכלל טורנירים בישראל ככה להגדיל את הקהילה בכיף, אני רוצה להודות לרוני שבא לפה ועזר לי לקריין כן, אני גם רוצה להודות לעידן שעזרתי לו קריין ונתראה איתכם בספרייה הבאה ולהתראות להתראות PW מנצחים